day. הנה הוא! רוקי, תוכל להוציא אותו? שואב על! עכשיו תיפטר ממנו! הצלחנו! סקאי, מהר! חייבים לזוז! אבל מה עם ריידר? אל תדאגי, יש לי תוכנית! סקאי, במהירות למטה! צריך להשיג את המגדל לפני שיגיע לאדמה! כולם, לרדת! הנה מגיע מגדל התצפית! סקאי, אנחנו צריכים מערבולת נוספת! בטיפול! כנפי רוח! מגדל התצפית נופל לאט יותר! אבל עדיין מהר מדי! אני צריך שהמערבולת תהיה חזקה יותר! עבודה אדירה! בעיקר צ'ייס! הוא היה מנהיג אדיר! כן! פשוט המשכתי לנסות עד שהצלחתי! אתה כזה גור טוב, צ'ייס! גורים אדירים! גורים אדירים! גורים אדירים! הגענו כבר לירח? עזרה? נתקעתי בראש הרובוט שלי! אל תדאג, הרולד! נוריד אותך! ואז מצפות לך כמה משימות. יחידת החילוץ!